וביום הקים את המשכן, כיסה הענן את המשכן לאוהל העדות, ובערב יהיה על המשכן כמראה אש עד בוקר, כן יהיה תמיד הענן יחסנו ומראה אש לילה. ולפי העלות הענן מעל האוהל, ואחרי כן יסעו בני ישראל, ובמקום אשר ישכון שם הענן, שם יחנו בני ישראל, על פי אדוני יסעו בני ישראל, ועל פי אדוני יחנו כל ימי אשר ישכון הענן על המשכן יחנו, ובהאריך הענן על המשכן ימים רבים. ושמרו בני ישראל את משמרת אדוני ולא יסעו, ויש אשר יהיה הענן ימים מספר על המשכן, על פי אדוני יחנו ועל פי אדוני יסעו, ויש אשר יהיה הענן מערב עד בוקר, ונעלה הענן בבוקר ונסעו, או יומם ולילה ונעלה הענן ונסעו, או יומיים או חודש או ימים, בהאריך הענן על המשכן לשכון עליו יהנו בני ישראל ולא יסעו, ובהעלותו יסעו, על פי אדוני יהנו ועל פי אדוני יסעו. את משמרת אדוני שמרו על פי אדוני ביד משה, וידבר אדוני אל משה לאמור, עשה לך שתי חצוצרות כסף, מקשה תעשה אותם, והיו לך למקרא העדה ולמסע את המחנות ותקעו בהן, ונועדו אליך כל העדה אל פתח אוהל מועד, ואם באחת יתקעו, ונועדו אליך הנשיאים ראשי אלפי ישראל, ותקעתם תרועה, ונסעו המחנות אחונים קדמה, ותקעתם תרועה שנית, ונסעו המחנות אחונים תמנה, תרועה יתקעו למסעיהם, ובהקהיל את הקהל תתקעו ולא תריעו, ובני אהרון הכהנים יתקעו בחצוצרות, והיו לכם לחוקת עולם לדורותיכם, וכי תבואו מלחמה בארצכם על הצער הצורר אתכם, והרעותם בחצוצרות, ונזכרתם לפני אדוני אלוהיכם, ונושעתם מאויביכם. וביום שמחתכם ובמועדיכם וברעשי חודשיכם, ותקעתם בחצוצרות על עולותיכם ועל זבחי שלמכם, והיו לכם לזיכרון לפני אלוהיכם, אני אדוני אלוהיכם.